נמצאים בימי השובבים, זה בימי השובבים, אתה שומע? למה אתה חושב היום שחררו את החטופים, התחילו לשחרר את החטופים? פדיון שבויים הימים האלה. מה אתה חושב? למה יש שבויים? למה יש שבויים בכלל? פדיון שבויים עכשיו השובבים. היה בזמנו בתורה. אבל למה יש שבויים? השבויים זה מגיע מהעוונות. מה זאת אומרת? יורדים ניצוצות קדושה לתוך הקלי. סליחה רגע. אנחנו עכשיו בימים האלה, כל עם ישראל, בכל הארץ, מלאים תיקונים. תיקונים, הבתי כנסיות מלאים שני וחמישי, תיקון השובבים. תיקון השובבים זה מוציא את הקליפות, מוציא את הניצוצות מתוך הקליפות. אז הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו שהתפילות מתקבלות. איך אתה יודע שהתפילות מתקבלות? בדיוק עכשיו השבויים יוצאים. אתה מבין, אתה מתפלל, אתה לא יודע אם אתה עושה משהו, אתה לא יודע אם אתה מוציא את הניצוצות הקדושה מתוך הקליפות, נכון? אתה לא יודע, אתה לא מרגיש, אתה לא רואה. הקדוש ברוך הוא שלח לנו איתות. אתה כל הזמן מתפלל, מה? בסדר, אבל עכשיו אתה יודע שהקדוש ברוך הוא שלח לנו איתות, תראו, התפילות מתקבלות. אתה לא מתפלל כל הזמן. תראו, השם עוסק לנו. שלח לנו את זה. הנה, מוציאים את השבויים. זה עסקה טובה, הרב? איזה עסקה? שואל החכם מיכאל. עכשיו, שווה את המחיר. שואל, בוא נראה. שחרר את כולם, את כל המוצאים. בוא נראה. שאל מיכאל. שואל מיכאל, שאלה יפה, נכון? מה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת, אין פודים את השבויים יותר בכדי דמיהם, נכון? מה זאת אומרת? למשל עכשיו, מישהו שבו אותו. רוצים עליו 100 מיליון שקל. מה הדין? לא פודים. למה לא פודים? אחר כך יעשו את אותו דבר. בדיוק, אם אתה תפדה אותו, הם יגידו הנה מה טוב, מה יעשו מחר? עוד אחד, מסופר על מהר"ם מרוטנבורג, שבו אותו הגויים, הקיסר של גרמניה, אני יודע של אשכנז, שבה אותו, ביקש עליו סכום אסטרונומי. מהר"ם מרוטנבורג, ראש בני הגולה של אשכנז הוא היה. רבו של הראש וגם חמיב. מה עשה הראש? שזה החתן שלו וגם תלמיד שלו. הלך גייס כסף בכל המקומות, הון תועפות זה היה. באמצע הדרך שתוך כדי שהוא מגייס, שולח לו מהר"ם מרוטנבורג, אל תאסוף את הכסף. מהר תברח מפה. לא רוצה שיפדו אותי. היום ייקחו אותי, יגידו, הנה בבקשה, מחר ייקחו רב אחר, מחרתיים עוד רב. אתה יודע מה יקרה? ירוששו את העם. זה בטח ירוששו את כל עם ישראל, לא יוכלו להתקיים. אז הגמרא אומרת, אין פודים את השבויים יותר מכדי דמיהם. אלא מה? יש טענה שלא פודים את השבויים יותר מכדי דמיהם דווקא בכסף. אבל פה, אם אתה לא תפדה אותו, מה יקרה להם? ימות. השאלה אם גם במצב כזה אנחנו צריכים לפדות אותם או לא. אם לא תפדה אותו, הם בסכנה. זה המחלוקת. נכון? אלא מה? מה הספק פה? כאילו, מה הספק? למה לא לפדות? מה הבעיה? תתן להם את המחבלים שלהם, מה הבעיה? מה הבעיה? יהרגו אותנו חזרה. בדיוק, השאלה אם מותר לך לסכן את עצמך בשביל להציל את חברך. נכון? יש סיפור, היה איזה סיפור של איזה אחד. ראה אוטו שהתהפך, והאוטו הזה עמד להתפוצץ. והיו שם 3 בנות. כל האנשים, אף אחד לא רצה להוציא את הבנות האלה מהאוטו. פחדו שהאוטו יתפוצץ. היה איזה אחד, הלך, מכירים את הסיפור? הלך והגיע לאוטו, ובאמת הוציא אחת. איך שהוא הוציא את השלישית, התרחקו טיפה, האוטו התפוצץ. איך שהוא הוציא את השלישית. עכשיו, מה הוא עשה? בסדר או לא בסדר? הרי, טוב מאוד, לא בטוח. למה לא בטוח? מותר לך לסכן את עצמך בשביל להציל מישהו? הרי הגמרא מספרת, 2 היו הולכים במדבר, נכון? יש בקבוק מים, רק לאחד. ואם הוא ייתן לשני, מה יקרה? 2 ימותו. ואם הוא לא ייתן, הוא יחיה ולא יהיה, והשני ימות. מה יעשה? דרש רבי עקיבא ואמר, וחי אחיך עמך, חייך קודמים לחיי חבריך. זאת אומרת, אתה לא צריך עכשיו לתת לו מהבקבוק
בשביל להציל אותו, כי אם אתה תיתן לו, מה יקרה? בדיוק, הבן אדם שייתן, שתיהם ימותו, מה זה אתה תמות? שתיהם ימותו. אבל איפה הפתגם ואהבת הגמרא בירושלמי, ואהבת לך כמוך, בתנאי שאני אחיה, לא בתנאי שאני... מה יעזור אם תיתן לו, שתיהם ימותו, לא הבנתי. ימותו שתיהם? מה אתה אומר? מה יעזור? ייתן לו ושתיהם ימותו? הגמרא מספרת על רב אסי, ששבו אותו הגויים. כאילו שודדים, ליסטים. והגיע רבי ירמיה לבית המדרש, אמר, ימות השבוי בשוויון, כאילו מה נעשה? מי ילך להציל אותו? מה, אני הולך להסתכן עכשיו, ללכת להוציא אותו? אני הולך להסתכן, יהרגו אותי גם, נכון? לא הולך. מה אמר ריש לקיש? אני הולך, ימות, לא ימות, אני הולך להביא אותו. אז המפרשים אומרים, במה הם נחלקו? אם אני מותר לי להכניס את עצמי לספק סכנה על מנת להציל את החבר שלי או אסור לי? עכשיו פה גם, זה השורש של המחלוקת, פה בשבועים. מה? הרבה אומרים, אסור לבדות, אתה מסכן את המדינה, אתה מסכן אנשים, הרי את הפעם שעברה ששחררת את המחבלים האלה על גלעד שליט מתוכם, אתה יודע מה היה? אחד מהם זה הימח שמעון, זה שעשה את כל הבלגן. ועוד בעלי אנשים הרגו, רצחים, 895 הרוגים. הרוגים מהם, 895 הרוגים מאלה ששחררו, תנים. בשביל אחד, בשביל אחד. 1127. בשביל אחד. סוכות 2011. ועכשיו אתה הולך לשחרר כביכול, אתה מכניס את העם לסכנה, את כל המדינה וגם את המחבלים האלה. אז זה המחלוקת. מה עושים במצב כזה? אז מה עושים? קודם כל, אני לא שר הביטחון ולא ראש הממשלה ולא בקבינט, אנחנו יכולים להגיד לך מה על פי התורה, מה שנראה על פי התורה, מה שנראה על פי התורה, מה? בן דודה שלך מתנגד, מה זה אומר? וסרלוב, מתנגד? צודק? כל הכבוד, וסרלוב מתנגד, הוא צודק? איזה היתר יש